כולם רוצים להשתחרר מבית החולים, נכון? עדיין, עבור חולים מבוגרים, השחרור הוא חוויה מבלבלת ואף מפחידה, ויותר מחמישית מהם מתאשפזים שוב ובמצב גרוע יותר. מחקרים הראו שחולים מבוגרים מתקשים להבין את ההמלצות הרפואיות בזמן השחרור ולפעול על פיהן. היעדר תמיכה בבית, דיאטה לקויה או בלבול בתרופות עשויים להשיב את החולה לאשפוז חוזר. אז איך ניתן למנוע אשפוזים חוזרים? חוקרים במכון כללית למחקר ואוניברסיטת חיפה פיתחו אלגוריתם ייחודי. האלגוריתם מנתח כמויות מידע עצומות על החולים. למשל, מידע על מחלות כרוניות ותוצאות מעבדה, כדי לסמן חולים שעלולים, בסבירות גבוהה, לחזור ולהתאשפז, והוא עושה זאת עם קבלתם לבית החולים לראשונה. בזכות הזיהוי החכם מתאפשר קשר הדוק בין צוות בית החולים לשירותי הרווחה, האחות הקהילתית והרופא האישי. כך החזרה הביתה הופכת לחוויה חיובית הרבה יותר, שמאפשרת שיבה לשגרה בריאה.